ערב טוב, שמי אברהם ראובני, אני חוזר בתשובה. בעזרת השם אני רוצה היום להסביר משהו על גן עדן, מה זה אומר, מה ראיתי כשקראתי על גן עדן בראשית. אני לא מתיימר להיות גדול בתורה, סתם משהו יפה שראיתי ואני רוצה לשתף. בבראשית כתוב, בראשית פרק ב', פסוק ז', ויצר אדוני אלוהים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי אדם לנפש חיה. ופה אנחנו לומדים שהאות נון היא משמעותה נשמה או נפש. הפסוק לאחר מכן, פסוק שלי נראה מוזר שקראתי אותו, ויטע אדוני אלוהים גן בעדן מקדם, וישם שם את האדם אשר יצא. ושקראתי את זה, שאלתי את עצמי, מה זה הגן בעדן? ומה זה הגן בעדן שהוא ברא, ומה המשמעות שלו? אני מתחת מהמחשבים במקצועי, וזה נראה לי כמו קוד שצריך לפענח אותו. אז את הנון לקחנו כבר בתור נשמה ונפש, אז בגן אנחנו רואים שזה נון. והגימל, גימל בעברית, זה גמול. זאת אומרת, הגן הוא בעצם גמול לנשמה. ואז שאלתי את עצמי, אוקיי, יש גמול לנשמה, אבל לפי מה הגמול מתבצע? וכשאני קורא מה שכתוב, כתוב גן בעדן. בעדן זה אותיות בית, שזה גם שניים, עד דן. זאת אומרת, כשאדם מסיים את החיים שלו ועולה לשמיים, דנים אותו בשני עדים, ואז מחליטים מה לעשות איתו. אז אוקיי, אז שאלתי את עצמי מה, איך דנים אותו ומה קורה. מה קורה אם הוא בעד או נגד? ואז אני רואה בתוך המילה בעדן, יש את המילה בעד. בעד, זאת אומרת, אם בשקילה של המעשים שלו בעד ונגד, יצא שהוא בעד, כף זכות, מה הוא מקבל? הוא מקבל עדן. ואם הוא לא יצא בכף זכות, מה הוא מקבל? גם זה כתוב בתוך המילה. הוא מקבל נד ונע, שזה בתוך המילה בעדן, בכיוון הפוך, אחורה. זאת אומרת גן בעדן זה או גמול הנשמה או גלגול הנשמה. בשאלה הבאה ששאלתי את עצמי, אוקיי, אז עד מתי הגלגול נשמה הזה בעצם? וגם פה יש את התשובה, יש פה בעדן, אז זה עד נון, או עד נון נשרה, נון הסופית היא נון נשרה, זאת אומרת או עד שהנשמה של הבן אדם מתיישרת, הוא תיקן את החטאים שלו, או נון סופית גם מסמלת ביהדות את אחרית הימים, עד אחרית הימים. ועוד דבר יפה שגיליתי בזמן האחרון, בגן בעדן מקדם. גם זה נראה לי משהו שהוא מנסה להסביר פה, להסתיר פה משהו. מה הכוונה מקדם? ושגילי את זה באמת התרגשתי. האותיות הן נון, מם, קוף, דלת, מם. זה כמו נוקם דם. זאת אומרת, אם מישהו הרג מישהו, הוא ישלם על זה. אם מישהו פגע במישהו, הוא ישלם על זה. זאת אומרת, הכל באיזון. כל בן אדם משלם על המעשים שלו, הטובים והרעים. וזה החזיר אותי בחזרה לגימל של גן עדן, שיכול להיות שזה גם הפירוש השלישי לגימל, זה גם גיהנום. זאת אומרת, שגם זה או גמול הנשמה, או גלגול הנשמה, או גיהנום חס וחלילה על הנשמה. מה שאני לומד מזה, שכדאי לעשות מעשים טובים, הכל בהשגחת הקדוש יתברך, הוא רואה הכל, הוא שומע הכל, וכדאי להגיע נקיים וטהורים, ואם עשינו משהו לא טוב, עדיף להתחרט עליו עכשיו, ולהבא לעשות דברים טובים. אז שיהיה יום טוב לכולם.